שבע שבה אנחנו מראים, אורי? אורי? נתחל. אורי? יש לנו פינה כאן, רבע לשבע, שאנחנו רוצים להראות שהשמש זרחה הבוקר. כי לא תמיד זה מובן מאליו. צריך הוכחות. בדיוק. אז זו התמונה שצילמו חברים מדרך הטבע. בקרמל. זה עץ. מה אתה אומר? איזה עץ, יפה. כן. או, חזרת. הוא חזר, הוא בגדול. ומזהירים גם מנהיגה בעמק זבולון ועמק ישראל, בגלל ערפל שם בכביש, אז יזהרו בכביש. אז השמש זרחה הבוקר, ואנחנו נתראה... לפחות זה. כן. אנחנו נתראה בשבע, תודה רבה. להתראות. טוב, איך את... את לא מעשנת, נכון? לא. אני צריך להסתכל. אמירם לוין, שלום לך. שלום. אתה צריך להסתכל עלינו. אליך. אתה מעשן? עישנת? לא. וגם את לא. הפסקתי בגיל 4, נמאס. אוקיי, יפה. אז לא, בחיים לא ניסיתי סיגריה, הייתה לי אמא מעשנת כבדה ועשה לי טראומה. ומי שנלחם ביד ברזל במעשנים הוא יהודה גליק. חבר הכנסת יהודה גליק. נכון, שנמצא בניו יורק. אהלן יהודה, לילה טוב אצלך. בוקר טוב אצלנו. לילה טוב לכם, אצלנו השמש לא זורחת. כן, שוקעת. לילה טוב לך אור, לילה טוב לך אמירם, ולצערי אני לא מזהה מי יושב את ליאור קיינה. ליאור קיינה. אנחנו עוד לא מכירים, הנה הכרנו. בוקר טוב לך, בוקר טוב לך, שפע של אור, שפע של אור. אנחנו עם הרבה אור. הרבה אור כאן. אז בוא נדבר על המלחמת, על הג'יהאד שהכרזת השבוע על המעשנים. מצד אחד כמובן יש מי ששמח, עוד מקומות שבהם אסור יהיה לעשן, מצד שני אני חייבת לומר שגם שמעתי לא מעט מעשנים השבוע. שבוע שאומרים, די, יש גבול, אם זה בשטח פתוח, אם זה בהופעה. הגזמתם. למה הלכתם כל כך רחוק? האמת היא שאני מאוד מצטער שלא הלכנו מספיק רחוק, בין השאר מכיוון שאני מאמין בעמדות ליברליות, ולכן אני לא יכול לבוא ולאסור על אנשים לעשן באופן מלא, אבל אני כן יכול לבקש את הזכות לנשום אוויר צח עבור אזרחי ישראל, שאימהות שירדות לגן השעשועים עם הילדים שלהם, ואנשים שבאים לבקר בבתי חולים, ואנשים שהולכים לשירות התעסוקה או לבית המשפט, זכאים לנשום אוויר נקי, ולא לנשום אוויר של אשן, שהוא אחד הדברים הכי קטלניים שיש, ואני רגע, מאוד מאוד מקווה שנמשיך. אז בוא נזכיר יהודה מה אומרת הצעת החוק בעניין, שלך. אני יכול לומר, אולי אני רק אומר, שגם כשלפני כמה שנים אסרו את העישון במטוסים, אמרו, די, אי אפשר, מה, 12 שעות אדם נמצא בטיסה, הוא לא ישן, זה לא יחזיק מעמד. ברוך השם, היום אף אחד לא מעלה בדעתו לעשן במטוס. אני מאוד מאוד מקווה שנגיע למצב שאף אחד לא מעלה בדעתו לעשן בשום מקום שהוא פוגע באדם אחר. אז זה ילך עוד יותר רחוק מזה? לאיזה חזון היית רוצה להגיע? יש גם מי שאומר, בוא נאסור בכלל לעשן, אלא במקומות ספציפיים שרק בהם מותר, זה נראה לך ריאלי? האמת היא שהייתי מאוד שמח שבכלל הסיגריה תיעלם מחיינו. אגב, אני רוצה לשבח את הרמטכ"ל שקיבל החלטה ש... תוך כמה שנים צהל יהיה נקי לחלוטין מסיגריות. נכון, וגם אסור למכור סיגריות בצהל. אין מכונות למכירת סיגריות. אני בעיקר רוצה, אומר לכם בעיקר מה אני כן רוצה. אני רוצה שאנשים לא יתחילו לעשן. זאת הבעיה, 70% מהמעשנים היו מתים להפסיק. הבעיה עם הסיגריות שזה ממכר. אני רוצה להרחיק את הנגישות לטבק לגלגול ולסיגריה מילדים ובני נוער. עיקר אלה שמתחילים לעשן מתחילים מגיל 16 עד 21. אם הגעת לגיל 21-22 ולא התחלת לעשן, סיכוי גדול שלא תתחיל. ולכן אני מאוד רוצה להרחיק את הנגישות של הסיגריה, למסות או להשוות את מחיר הטבק לגלגול, שזה הדבר הכי פופולרי בקרב ילדים, עד כדי כך שהוא לא יהיה נגיש לילדים, ולהעלות את המחיר שמותר למכור סיגריות לגיל 21. ואני מאוד מקווה שנגיע למצב כמו באוסטרליה, שהוריד העישון מ-30% ל-5%. אנחנו בינתיים כבר באופן מאוד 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 רציף כבר הרבה שנים, עומדים על קצת מעל 20%, לצערי, הגיל שבו ילדים מתחילים הולך ויורד, ולצערי, בקרב אוכלוסיות שמות, למשל אוכלוסייה ערבית, האחוז המעשנים בקרב גברים כבר מגיע ל-40%, וזה כן. מפחיד מאוד, וזה נורא ואיום. יהודה, אני חושב שחברות הסיגריות קצת משבשות לך את הסקייפ, עד לפני שהן מטרפדות לגמרי את השיחה שלנו, אתה ניסית פעם סיגריה? עישנת פעם? לא, לא, ברוך השם לא, אבל לצערי אני... זה לא השם, יהודה, זה אתה. קטנים, נכנסים לסופר. כן. אני אומר לך שכשאני רואה ילדים נכנסים לסופר, ולפני שהם מגיעים לבמבה, או אפילו לקוטג' וללחם, הם לוקחים בקופה, הם לוקחים שקית של טבק לגלגול, זה מאוד מטריף לי את השכל. כן, לכולנו. אני מקווה שלא נגיע לזה.
טוב, זה נעלם. יהודה גליק, תודה רבה, לילה טוב. אני חושב שחברות הסיגריה מפעילות סייבר על הסקייפ, מחסלות אותו. טוב, זה אחרי שמבקר המדינה מתח ביקורת כזאת קשה על המדינה בקשל שלה, בניסיון למגר את תופעת האישון, אז השאלה אם זה מעט מדי, מאוחר מדי, או שבאמת יש כזאת. אבל בזה אני לגמרי איתו ג'יהאד, נגד. טוב, נעבור לג'יהאד אחר. אלוף במילואים אמיר עמלוין.